יום עם אפריקה צוין השבוע באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, אל מול הדיווחים הקשים בדרך כלל על היבשת השחורה, המחסור במזון, המחלות. הפעם נשבה שם רוח אחרת. לפחות שלוש מדינות, גאנה, ליבריה ואנגולה, מתחילות לעלות איכשהו על מסלול של יציבות. הדרך עדיין ארוכה. תמנה עורב הייתה באוניברסיטת בן גוריון. שנים רבות היו שדות התירס והכותנה של אנגולה זרועים במוקשים. מלחמת האזרחים גבתה מחיר כבד מאוד. מאות אלפי קורבנות, מצב כלכלי גרוע וחוסר ביטחון אישי. רק עם חתימתו של הסכם להפסקת אש ב-2002 בין המורדים לבין הממשלה, החלה אנגולה בשיקום המדינה. אנחנו מסתכלים רק על המדינות ששם לא בסדר, כי לשם מגיע ה-CNN ולשם מגיעים הכתבים כשיש אסונות. אנחנו מדברים פה על מדינות כמו ליבריה, שהייתה לה מלחמת אזרחים נוראה, על מדינה כמו גאנה, על מדינה כמו אנגולה, מדינות שיצאו מן המלחמה ודרכן צולחת היום. בעצם אמרנו לא מה אנחנו יכולים לעשות למען אפריקה, אלא מה אפריקה יכולה ללמד אותנו. יש מדינות באפריקה שמשכילות להשתמש באוצרות הטבע שלהן לטובת התושבים. בבוצואנה למשל, המדינה מממנת לאזרחיה את הטיפול נגד איידס מההכנסות שהיא מקבלת מהיהלומים שקורים בתחומה. גם בגאנה מבינים שאין פתרון צבאי לקונפליקטים. What is happening in Ghana now is it's a recognition that we are all citizens and we have to make room for each other. Democracy is not simply about majority rule, it's also important to make sure that everyone feels included. לאחר נפילת משטר האפרטהייד בדרום אפריקה הוקמה ועדת האמת והפיוס שנועדה לשקם את יחסי האמון בין התושבים במדינה. מדינות אחרות באפריקה כמו רואנדה, קונגו וסיירה לאון שנטשו את דרך המאבק האלים אימצו את הרעיון. בליבריה נערכו בחירות דמוקרטיות לאחר 12 שנות שלטון עקוב מדם של שליט יחיד, צ'רלס טיילור. הדמוקרטיה בליבריה שברירית וחיילי עדיין נמצאים במדינה כדי לשמור על היציבות. The Ghanaian political situation has been very much affected by world economic fortunes. We are now recognizing that the answer is not military rule. אחת הדרכים להשיג יציבות באפריקה היא שימוש נכון באוצרותיה הייחודיים של היבשת. Nous avons besoin d'une paix sociale. Nous avons besoin de fraternité. Et nous avons besoin que tous nous, on peut penser, de penser pour un projet commun. Qui c'est l'indépendance d'Afrique économique, sociale et aussi politique. הדבר החשוב ביותר זה לדעת להבין את הצד השני, לסלוח, וכאשר מדברים על זכויות אדם ועל פיוס, אז לא יכול להיות פיוס בלי זכויות אדם, אבל גם לא יכולות להיות זכויות אדם בלי פיוס. היכולת לסלוח, היכולת להבין, היכולת להתגבר על עוינות ועל מאבק של שנים. אפריקה מצטיירת כיבשת מוכה ושסועה. הכינוס הזה מאיר את היבשת השחורה באור של תקווה.